ואנחנו רוצים להגיד שבוע טוב לרב ניר מנוסי, מחבר ספרי חסידות ומעביר שיעורי חסידות ונמצא איתנו על הקו. שלום הרב, מה נשמע? שבוע טוב לנו, מה נשמע? השתבח, ברוך השם, יום יום. ואני רוצה... מה, על מה מדברים היום? אז ככה, זה אחד דברים שאני הכי אוהב לעשות, זה לקחת כל מיני נושאים או פסוקים או מצוות מהתורה שנראה שאין להם שום רלוונטיות לתקופה שלנו, ולהראות איך הן סופר רלוונטיות. אז אחד הדברים האלה זה שיש מצווה שאומרת לא ימצא בך מעביר בנו וביתו באש. זה כתוב בחומש דברים, שיש כל מיני דברים שהיו עושים הכנענים בארץ ישראל וצריך לא לעשות כמוהם. יש כל מיני מנחשים ומעוננים ומחשפים, ואחד מהדברים האלה זה מעביר בנו וביתו באש. ומסביר הרמב״ם ועוד מפרשים ש בעצם זה היה מין קט כזאת, הם לא היו מקריבים את הילדים, זה היה משהו אחר, אבל זה גם מאוד מעניין להבין את זה. הם היו לוקחים את הילדים, והיו עושים שתי מדורות, מדורה אחת מימין, מדורה אחת משמאל, והיו מעבירים את הילדים בין המדורות. וזה היה מין טקס חניכה מפחיד כזה, וככה הם היו הופכים להיות ילדים גדולים. אז עכשיו היה להם גם רציונל לשיטה הזאת, כן? זה לא היה משהו כאילו משוגע, זה היה משהו שהיה להם איזה היגיון. מה ההיגיון היה? ההיגיון היה שהעולם הזה הוא עולם קשה, ועולם שאתה שורף אותך ואתה נכווה בו, אז צריך פשוט לחשוף את הילדים לזה משהו יותר מהר. ואתה צריך לקחת את הילדים ולהעביר אותם בין מדורות כאלה, שהם יבינו מאיזה חומרים העולם עשוי, ואז הם יהיו מוכנים לעולם. וזה משהו שאפשר איכשהו להבין אותו. ובאמת העולם קשה, ולא יודע שבעולם דברים שורפים, אז למה לגדל את הילדים באיזה חממה? היו אפילו אומרים, אם אתה לא תעשה את זה, אז הילדים לא יהיו מוכנים לעולם הזה, אז ככה צריך להכין אותם. ובכל זאת התורה אומרת, היא באה ואומרת, לא אם הצבח מעביר בלו ביתו באש, כן? זה לא טוב הדבר, זה לא נכון לעשות את זה. אז למה, מה בעצם ההיגיון של הדבר הזה? ההיגיון אומר מה בעצם נשרף כאן, מימין ומשמאל? אפשר להגיד, טוב, זה קצת, אתם מקבלים איזה קביעה בכתפיים, אבל זה לא בעצם עומק העניין. עומק הרעיון, ויש הסבר מאוד יפה בחסידות, שלכל נשמה יש לה שתי כנפיים, יש לה כנף מימין וכנף משמאל. הכנף מימין נקרא כנף האהבה, והכנף משמאל נקרא כנף היראה. וזה בעצם, הכנפיים האלה זה הכלי שלנו להתייחס לעולם בצורה טובה. אהבה זה המפתח שלנו, קודם כל לאהבה זוגית, ואחרי זה לאהבה של עוד אנשים, ואחרי זה לאהבה של הקדוש ברוך הוא, ולכל סוג של נתינה וחסד, כל זה בא מהכנף של האהבה. והכנף של היראה זה המקום שלוקח מרחק, שיודע להיזהר, שיודע לכבד, גם לכבד אנשים אחרים, בסוף גם שיהיה לו איזו יראה עמוקה מהקדוש ברוך הוא. מה שהטקס הזה בעצם היה עושה, זה שהוא היה שורף את הכנפיים האלה. זה החוויה כל כך חזקה ומבהילה, שהילדים היו יוצאים מנה מחוספסים, עם איזה מין אור של פיל. ואחרי זה כשהם היו מגיעים למקום של... שצריך להרגיש אהבה גדולה, להרגיש יראה גדולה, זה היה באיזשהו מקום שורף להם את זה. זה עומק ההסבר הפנימי לדבר הזה. אבל כל זה הבטחתי אקטואליה, איך זה קשור לדור שלנו. השיטות החינוכיות האלה, הזאת שאומרת לחשוף את הילדים, וזאת שאומרת לא, ומה זה הכנפיים האלה. אז בעצם הדור שלנו זה משהו נורא נורא פשוט, ושכולנו מכירים ומתמודדים איתו. הגישה שאומרת לגדל להעביר את הילדים דרך המדורות, זה בעצם הגישה שאומרת צריך לגדל את הילדים מול המסכים. הם צריכים לראות, הם צריכים להכיר את העולם, הם צריכים להיחשף לעולם. לא נכון לגדל אותם במקום שהם לא יודעים מה קורה, ואז הם לא יודעים איך להתמודד עם זה. תחשף אותם, תראה להם. אבל, כמו בדור ההוא, ככה גם בדור הזה, יש משהו בכל מה שרואים במסכים. אגב, איך קראו? כשהתחילו להיות הטלוויזיות, והם עושים טלוויזיה בכל בית, בכל סלון, איך קראו לטלוויזיה? קראו לה מדורת השבט. נכון. ככה קראו לזה. מדורת השבט זה היה כאילו, זה כמו המספר סיפורים סביב המדורה. אבל לא בטוח, כי הרבה מהדברים שרואים בסרטים ובמסכים, כשפתאום אין סימון והכל חשוף, זה גם יכול להיות מדורות כאלה ששורפות. אז אפשר להגיד שיש ספציפית שני סוגים של דברים שרואים הרבה במסכים, שכל אחד מהם שורף את הכנף שלו. דבר אחד זה כל פעם שרואים ציור לא נכון, ייצוג לא נכון של איך נראה זוגיות, ואיך נראית אינטימיות, ובעצם שורף את הכנף של האהבה. החל מהסרטים הרומנטיים שמציגים סרטים לא אמיתיים, וכמובן הכי הכי קיצוניים זה מגיע לפורנוגרפיה. הפורנוגרפיה, המיניות שרואים בסרטים, זה בעצם מה שזה עושה לאורך זמן, לילד שנחשף לזה מוקדם מדי ולא ערוך לזה, וחלק מהדברים בשום גיל זה לא מתאים, אז זה שורף את הכנף של האהבה.
ומה מהצד השני? מהצד השני יש סרטים שיש בהם המון אלימות. מין מהאלימות? סרטים שיש בהם המון אלימות, מלחמות, אבל זה לא אמיתי, זה הכל מצועצע ומבוים. ובגרסה הכי קיצונית, גם פה יש הקצנה, בגרסה הכי קיצונית, והאימה והאכזריות שרואים דברים מזעזעים, כן? מה שזה בעצם עושה זה שורף את הכנף של היראה. במקום להרגיש יראה עמוקה מדברים משמעותיים, מדברים שבאמת צריך להרגיש, אתה לוקח ובונה איזה פחד מאוד חיצוני וקיצוני, והיכולת לפתח יראה מול דברים, מול נשמה של בן אדם אחר, מול השם, ונשרף לך. אז בעצם מקטינים את זה, הסרטים האלה שאם אתה נחשף אליהם הזה, עם פורנוגרפיה מצד אחד, אימה מצד שני, ובכלל כל הדברים האלה, ושורף את הכנפיים. והגישה ההפוכה אומרת, לא ינסה לך, מעביר טוב וטוב האש. זה לא נכון, אתה צריך לגדל את הילדים בתמימות, ובלי לראות את הדברים האלה, אחרי זה הם יגיעו לזה. למול הטענה שאומרת, אבל אז הם לא יהיו מוכנים, הם לא יהיו עורכים, צריך להגיד, בדיוק הפוך. בדיוק כדי להתמודד עם המיניות של העולם והגסות של העולם, מצד אחד, עם האלימות של העולם והאכזריות של העולם, מהצד השני, הילד חייב כנף של אהבה, חוברת חזקה וכנף של יראה, ובזכות הדברים האלה, הוא ידע לעבור את כל, את כל המדורות של העולם הזה, ולא להישרף מהם, ולא להתפעל מהם, מדהים. ולתת מהם בשלום וחזק יותר. מדהים, הפוך על הפוך. קצת מריבו שבע מסביעו רעב כזה, להימנע כדי שיהיה כוחות. יפה, אהבתי ממש. הרב ניר מנוסי, זה רק בגלל שיש לך כזאת קביעות עצומה אצלנו שאני סולחת לך על איכות הקו המזעזעת, ופעם הבאה אנחנו נדבר בנחת ממקום שהוא לא נהיגה, כי זה ממש ממש נשמע פחות טוב, אבל לא נורא, הצלחנו להבין והמסר היה חשוב, אז טוב שלא ויתרנו. ואם אתם רוצים לשמוע עוד מאמרי השפר המחכימים האלה של הרב ניר מנוסי, כל שאתם צריכים לנסות ולחפש אותו בגוגל וביוטיוב וליהנות מהתכנים הנהדרים, וגם יש קבוצת וואטסאפ שקטה שמגיעים אליה כל התכנים הנפלאים האלה. תודה רבה רב.